סיפור חג החנוכה, כתבה ריקי זקן. אז בימים בית מקדש היה בירושלים ושלטו היוונים. מעל כולם מלך בלי היסוס אנטיוכוס. אנטיוכוס הרשע הוציא גזרה קשה להרוס את בית המקדש. ולהשאיר בחיים רק יהודים אשר ימירו דתם ויהפכו ליוונים. אנטיוכוס הסכים שישארו יהודים אך ורק הזובחים לאלילים. והחושך בלב היהודים כולם אשר בשום אופן אינם מוכנים להמיר את דתם. אז בימים מתתיהו כהן גדול בירושלים ולו חמישה בנים. יוחנן, שמעון יהודה אלעזר ויונתן. מתתיהו וחמשת בניו החליטו לצאת לקרב. מתתיהו וחמשת בניו הלוחמים, המכבים. אך מה עושים? היוונים כה רבים והיהודים מעטים. הרימו ראשם, התפללו לניסים. נלחמו היהודים המעטים, נלחמו בכל כוחם ביוונים הרבים, וניצחו בקרב ללא רבב. שמחו היהודים כל כך על חנוכת המזבח. אז בימים ועד היום כולנו מודים על נפלאות וניסים. על פח שמן קט אשר הספיק לשמונה ימים, על ניצחון מעטים את הרבים. שהפך החושך בלב כולם לאור גדול, זורח ומושלם.